ולא רק חדשות ראויות לפעמים להסתכלות נוספת, רהיטים ישנים שהבעלים שלהם מעשו בהם מוצאים גם הם את דרכם חזרה אל חדרי המגורים שלנו. ליאת הלוי כהן כתבתנו ראתה בבית הלל גלגול נשמות של רהיטים. הנה. בבית צבעוני שלא משאיר מקום לספק, כאן מסתתר לו כישרון, פגשנו את הרפדית הראלה. במבט ראשון מבינים מיד שהאישה הזאת, יותר מאשר מרפדת כיסאות, היא בעצם מפסלת אותה מחדש. נכון שאני מסתכלת על הנושא של ריפוד בעיניים אחרות לגמרי. אני לא עושה עבודת ריפוד גרידה, אלא אני מסתכלת על כל כיסא כיצירה. אני אוהבת את זה כשאני מצליחה להעיף אותו באמת מהמקום הראשון שלו, ולתת משהו שרק אני חשבתי עליו. כי אני חושבת שאם אתה מסתכל על כיסא רגיל, אתה לא מסתכל עליו בעצם. אתה מתייחס אליו כאל משהו שהוא כאל נוף. אבל אם יש לך משהו כזה, אתה לא יכול להתעלם ממנו. אתה חייב להסתכל עליו. הראלה, מהרפדיות הבודדות בארץ, למדה עיצוב סביבתי בבצלאל, לימדה אומנות בבתי ספר, אבל בחרה בסוף דווקא במקצוע הגברי הזה. למתוח חגורות ולפרק חגורות ישנות ולהוציא מסמרים, ואני לא מבטרת על אף מסמרים שאני לא משאירה אותם. זה קשה. אבל אין ספק שהראלה לוקחת את עולם הרפדות אל מחוזות נשיים שונים ומשונים. זה הכיסא הנשי עם תיק ערב כזה שאפשר לצאת איתו. הקורסה היא פשוטה לגמרי, אבל פתחתי חלון. חוץ מזה, אם יושבים על זה, אז אפשר לשים את זה גם בתור משענת. קיבלתי 6 כיסאות אוכל ישנים. פשוט הפשטתי את כל המסגרת פה, ובאחד מהם הכנתי קפיצים מיוחדים לזה, ובשני שילבתי מברשות שיעשו דיק דיק בגב. כל כיסא יוצא באמת בסגנון אחר לגמרי, גם מבחינת החיבורים של הבדים, לא רק מבחינת הצורה וההתייחסות הפיסולית שלו. עכשיו מקווה הראלה לפתוח תערוכה עם שלל הכיסאות, הקורסאות והספסלים הלא שגרתיים, כדי שגם הלקוחות הישראלים יבינו שהסלון שלהם יכול להיראות קצת אחרת. יש בהם הומור ברהיטים שלך. כן, בחלקם. זה ההומור היחידי שלי.